80 ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו! כן, כן, קפטן! שלום חברים, כאן ג'לי בין. היום אנחנו משחקים ב-6 AM את The Chum Bucket, 6 לפנות בוקר במסעדת הדלי, חברים. סווידיד מגיע לאופני BMX שלו. 17 הילוכים, חברים. איזה אופניים מדהימות. הוא ניגש למסעדת הדלי. הוא חייב, אבל לגבות כסף עבור מר קרד מפלנקטון. קדימה, חברים. הלאה, סווידוויד. לך למסעדת הדלי. הצעדים שלו כבדים. הוא פותח את הדלת. הלאו. הלאו. הוא נכנס, חברים. הוא רואה את התפריט. צ'אמבורגר, צ'אם פרייז, צ'אם שטייק, צ'אם הסטיק, צ'אם בלאיה, צ'אם צ'ילי, צ'אם פאי. איזה בלגן, הכל בצ'אם, חברים. הכל בדלי. אוקיי, חברים, זה... וואי וואי, זה קצת מפחיד, חברים. הוא נכנס פה בדלתות. אימא לב, מה קרה? בינו, תירגע, תנשום. מה הולך שם? מה קרה? אלוהים, זה פלנקטון! מישהו שחט אותו, חברים! פלנקטון נרצח! מי רצח את פלנקטון? מה הולך פה, חבר'ה? מוזיקה קריפית, אנחנו עכשיו צריכים לברוח מהמסעדה. אקסיט. יאללה, עזאזל! אלוהים, אזעקה! תברח! Get out of there! זה האובג'קטיב שלנו, חברים, המטרה שלנו. קדימה! על הסקוויד, תדליק את הפנס, תנשום עמוק. בואו נכנס למטבח, נראה מה הולך פה. עמדות הצ'יפס. מה הולך כאן? Key inside, maybe, אולי יש בפנים מפתח. תחפור. אם מצאת משהו. סקוויד, האם יש שם משהו? סקוויד, אנחנו במתח. יש, מצאנו סילברקי, מצאנו מפתח מכסף. אוקיי, מה עכשיו? זה מלחיץ אותי, חבר'ה. רסטרום, נלך לשירותים. זה השירותים של הבנות. רואים איזה פחד. כי אינסייד מייבי, אתם רוצים שאני אחטט בתור השירותים? למה הולך פה? שינשול של האורחים. רואים לשמור. לא מאמין שעשיתי את זה ולא מצאתי שם שום דבר. הלאה חברים, בואו נתקדם. השירותים של הגברים. עוד פעם מכניס את היד, אני לא מאמין. איזה גועל. אלוהים, שלשולים של אורחים. אני לא רוצה לספר לכם מה יש פה בפנים, חבר'ה. גועל נפש. הלאה, בואו נצא מפה. סקוויד, קדימה, סקווידוויד. מה הולך כאן? למה כל חשוך? לא רואים כלום, תדליקו תאורה, יא קמצן. פלנקטון נרצח, חברים. מי רצח את פלנקטון? אוקיי, זה מעבדה סודית. אוקיי, זה סגור, אי אפשר להיכנס. צריך למצוא דרך להפעיל ולפתוח. בואו ניכנס פה, מה? המפתח, הנה המפתח שמצאנו. מיינטנס, החזקה. ומה זה הכפתורים האלו? בואו נלחץ עליהם. כמה כפתורים, אלוהים ישמור. הסקוויד הזה הוא כמו איזה אקר, אה? איך הוא עובד יפה עם הכפתורים. וואי וואי, זה מותח המוזיקה. גומרת לי על העצבים. אוקיי, האור כבר מופעל, המתח כבר עובד, הם אומרים. אוקיי, מה זה? מי זה? מה זה? למה? מה זה המקום הזה? אוקיי. מה הולך כאן, חברים? מה הולך פה? מה זה? פרוססינג רום. אוקיי. מה? ראשים! חברים, יש פה ראשים בתוך העגלות האלו. הם מכינים מהם צ'אם, את המתכון הסודי של מסעדת הדלי. אלוהים, ישמור, איזה פחד. פולינג לירס, אתה יודע מה אתם עושים פה כך רעש? מישהו יבוא בסוף.
מישהו בסוף יבוא, חברים, זה לא ייגמר טוב. כמה רעש. פתחנו את הדרך של המעבדה. אוקיי. אוקיי. נתעלם מהגופות המתות. נתעלם מהגופות קרוטות הראש. אוקיי, מה עכשיו? מה? לאן הולכים מכאן? בואו נצא מכאן. מה זה הדבר הזה? הנה המעבדה, הנה המעבדה. רגע, ומה זה כאן? אוקיי, דור קונטרול, בואו נראה. המעבדה פשוט סגורה, הדלת הראשית סגורה, נעשה לפתוח אותה. הלאה, תקתק, תקתק את הכפתורים, סקוויד. מאסטר שף. איזה מלחיץ אותי הסיפור הזה, חבר'ה. הנה, המעבדה נפתחה. אוקיי, בואו נלך למעבדה. כן, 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 כן. מה זה היה? מה זה היה? זה רק כלב. מה קשור למשחק הזה, הכלב הזה? מה הקשר, הלאבה דודל הזה? הוא חמוד, אבל מה הוא קשור? אוקיי, הנה המעבדה הסודית. בואו נראה מה אנחנו נמצא. מה זה? זה בובספוג. זה בובספוג מעוות, חברים. איזה פחד. הוא מלא בשמן. שמן מכונות. אוקיי. יאללה, תקתק, תק, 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 סקווי, תק, תק, אנחנו חייבים לעוף מפה. ולא לשכוח להירשם לערוץ. לתת לנו לייק וללחוץ על כפתור. הפעם הוא. או-או, חברים. חושך מצרים, חברים. המתח נפל. אני חושב שהולך להיות פה בלגן. זהירות וזהירות, מה זה העקבות האלו? נראה לי ש... הרובוט של בובספוג יצא, חברים. מי רצח את סקוויד? מה הולך פה? רגע, רגע. מה זה? זה קריפי. מה זה כל הטיפות של הדם האלו? אני מפחד. מלא. מה זה היה הדבר הזה? מה זה היה? הוריד לי את הלב לתחתונים. מה זה היה? זה נראה לי בובספוג. זה היה... אנדרואיד של בובספוג. תראו איזה קטע, הוא באמת נעלם, חבר'ה. בעקבות מובילים החוצה. רגע, אנחנו חייבים... מה זה האור הלבן הזה? מה הולך פה? איזה מפחיד, המנגינה הזו מפחידה אותי, המוזיקה הזו קריפית. המשחק הזה מתחיל להיות קריפי, חברים. אני כולי על קוצים. או, הנה, הנה. זה המתח, זה המתח, חברים, זה הברייקר. קודם זה אמר שהיה כבר מתח, עכשיו... יופי, האם זהו, זהו, סיימנו את המשחק, מה הולך פה? אני מקווה. שיט, זה רק אחד משתיים. שיט, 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 זה לא טוב, חברים, זה לא טוב. זה לא טוב, איפה השני, מאיפה אני יודע? מיינטנס. קיפ אאוט. אוקיי, דווקא אני אכנס. מה הולך כאן? מה הולך פה? אוקיי. סטורג'. מחסן א', האם יש פה משהו? בוא נהיה פה כלום. מה עושים כאן? מה עושים? איפה אני מוצא את זה? אוקיי, אוקיי. זה מחסן ב', זה הראשים הקרוטים. אוקיי, בואו נראה. בואו נראה, חברים, מה, לאן, מה עושים? מה קורה פה? ואבוי, דור קונטרול, היינו פה כבר. מה הולך פה? הלכתי לאיבוד, חברים, ניכנס למעבדה. אוי מלא! מה זה השיט הזה, חברים? הקפיץ לי את הלב הדבר הזה. הקפיץ לי את הלב. אוקיי. בוא נצא מפה שוב. אוקיי. הלאה, לאן הולכים מפה? לאן הולכים מפה? מה זה? שומע רעשים מוזרים. הלכתי פה לאיבוד, בוא נזל. אוי, זזל. בוא נזל, כל פעם מבהיל אותי מחדש. וואי, וואי. וואי, וואי, זה מלחיץ הדבר הזה, מאיפה זה הגיע פתאום? הבום פסוג הזה. מה זה? מה זה? מי? מה? לא! זו קארן, חברים! זו קארן! היא הרוצחת! זו בטוח קארן, אלוהים ישמור, ראיתם אותה?
זו קרן, חברים. קרן. קרן הרוצחת. טוב, חבר'ה, מספיק להיפסר, אנחנו חייבים לעבור את זה. מה זה? לברוח, לרוץ. אל תסתכל אחורה. אוקיי. רגע, אחד היה. איפה זה היה? זה היה. לא, זה היה. לא. וואו, הסתבכתי עם המבוך הזה. אוקיי, זה המעבדה. זה... אוקיי, דור קונטרול, היינו כבר שם. היינו. אוקיי, רגע, אנחנו צריכים לחזור, זה לא המקום. אלוהים, מה זה החושך הזה, אלוהים? או שילמו חשמל כבר זמן. שיט. הסתבכתי, חבר'ה, רק שנייה, בואו נראה. מיינטנס. האם זה במיינטנס? כן, זה פה, זה הראשון. אנחנו סבבה, זה הראשון, חברים, זה אחד. עכשיו איפה השני? אלוהים יודע. המדינה הזו מלחיצה אותי, המוזיקה הזו גומרת עליי. כולי במתח. אני חרד. חרד לגורלי. קיפ אאוט. לא, זו קארן! לא. כן, רגע, זה השני. מצאנו. כמעט אכלה אותנו, אלוהים ישמור, כמעט טרפה אותנו. אוקיי, מעלה. אקטיבט ברקר 2 ו-2, פאור רסטורד. או, חשמל חזר, אפשר לנשום לרווחה. עכשיו מה עושים? לברוח מפה, חברים, לברוח, זה האובג'קטיב שלנו, ואנחנו בורחים! יש! מה זה היה, קארן? רוצחת! כנראה שהיה להם סכסוך אוהבים, וקרן רצחה את פלנקטון. אוקיי, מה זה, שמו אותנו פה בחדר חשוך בצבע אדום, אדמדם כאה? Find a way out of here. אוקיי, למצוא מוצא. מה זה הדבר הזה, אלוהים? מה זה היה? אני לא בנוי לדברים האלה, חבר'ה, מה זה היה הדבר הזה? אלוהים ישמור, מה זה? מה זו מפלצת החלקלקה הזאת? בואו נראה מה קורה פה. לא. מה זה הפאקינג חד עיני הזה, חבר'ה? אלוהים ישמור, אנחנו בצרות. לא יודע מה לעשות. לדעתי אני הולך לרוץ, אני הולך לבצע פה בריחה גדולה, חברים. הולך לרוץ. כל עוד נפשי בי, לא אכפת לי לאן. אני פשוט הולך ללחוץ ולרוץ. אני מלא. אני מפחיד לי כל פעם מחדש. רוץ. שמאלה, פתח. רוץ. שיפו, ידע על העולם. תן לי הוראות, תעזור לי. גאד. שיפו. הלאה, שיפו. לאן ללכת? שיפו, איפה נעלמת? בוגד, עלוב. אוקיי, מה זה המבוך הזה? אני חוזר על עצמי, אני נכנס לאותם מקומות, הנה. כן. נפתוח מהר, רוץ לשם. וואי. דלת, תפתוח. דלת. איפה אני? מה אני עושה פה, אלוהים? מה זה המבוך הזה, אלוהים? לא. יש! צי. יש! הצלחנו. שיט, זה עוד לא נגמר, אלוהים, זה עוד לא נגמר, הסיוט עוד לא נגמר. מה הולך פה? אני מטושטש, קיבלתי זריקות הרדמה. אני ישן שבועיים, הם רוצים לעשות ממני רוטב. במסעדת הדלי. אלוהים, עוד פעם, מאחוריי, לא. רוץ, איפה הוא? רוץ, איך יוצאים מפה? אני זוכר את הדרך, אני מכיר את הדרך. פה שמאלה. הלו! גם קארן וגם הפסיכי הזה, אלוהים ישמור. מה הם עושים לי פה, אלוהים? הרסו לי את החיים, חבר'ה, ננשום. אוקיי. תטפס על עצמך, סקוויד, אתה מסוגל לצאת מהבלגן הזה. לא, רוץ, סקוויד. איפה הוא בא? וואי, הקפיץ לי את הלב, תקשיבו, מה זה? אלוהים, הקפיץ לי את הלב.
זה, מה זה? יאללה, רוץ, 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 רוץ. לא, רוץ, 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 תסתכל אחורה, רוץ, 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 רוץ. כן, תדליק את האור, זה יעזור. לא, אין לי אורות. זה לא עובד. מה מאמין? רגע, זה סכם, זה שם. פתח, רוץ, אתה מסוגל, אתה יכול, אתה עושה את זה. כן, לא! יש! יצאנו החוצה. יצאנו החוצה, אם סיימנו את המשחק, חבר'ה. צ'אם בקט. מסעדת הדלים מאחורינו. אנחנו על הרצפה, מתנשפים. יש, עשינו את זה! על החגיגה! חברים, תודה שצפיתם, תודה על הסאבים, הלייקים וכל השאר. שירו תגובה יפה, תנו לייק, ואנחנו נפגש לנו כבר בסרטון הבא.